אז מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון של צ'אביטון של היום. אני הולך לשרוד 24 שעות על חטיפים מהמכונה. זה הולך להיות מטורף, אז לפני שנתחיל בסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על כפתור הלייק. בואו ננסה להגיע ל100 לייקים ויאללה, בואו נתחיל. אז אוקיי חברים, בדרך למכללה. אני רעב מת, לא אכלתי שום דבר מהבוקר, ואני מתחיל היום די מאוחר, בגלל זה אני יוצא עכשיו, אנחנו מתחילים היום 2:15. נראה לי די מאחר, מקסימום נבריז ככה כמה דקות, נאכל חטיף אחד. הולך להיות אתגר קשה, אני רעב, והדבר היחיד עכשיו שאני יכול לאכול זה החטיפים האלה, אבל מה לעשות, צלח את האתגר הזה. יאללה, נתראה במכללה. טוב חברים, הנה הגעתי למכללה, אני רעב. היה לנו שיעור עם מרצה פיליפיני, העיניים שלו ככה. אני רעב, אין לנו מותר לאכול, רק את הדברים שפה. אתם רואים, יש פה צ'יצ'וס, ביסלי, במבה, נוגה, קיצר. ככל שאני מדבר אני רעב, אז אני לשלוף את הארנק. מה ניקח? אני אומר, ביסלי וקורסון. הנה השלל, עכשיו בואו איתנו לבלוס בו. הנה החטיפים שלנו. בגלל שקנינו ביסלי ואת הקורסון הזה, זה אומר שאסור לי לאכול אותם עוד פעם. אנחנו נתחיל בקורסון. יש שמועות כאן במכללה שהקורסון הזה מגיע. הגיע הזמן לבדוק את זה. יש לנו חבר שטעם וירק את זה לבפנים. לבדוק את העניין. לא רע. בקיצור, הנה ביסלי. על הדרך נעשה לכם סוגי אנשים שאוכלים ביסלי. החזיר! טוב בסיגוב! השוטה. hours later. המנוסים. אצלנו אין פה נימוס. דחוף את הביסלי! דחוף את הביסלי! טוב חברים, אני פה, הנה עדיין לא סיימנו את הביסלי. נתחיל להתחיל לנו השיעור, וזהו, זאת ארוחת צהריים שלי. אנחנו נתראה בארוחת ערב, מקווה מאוד מאוד שלא גרמתי לכם לחלחלות עם האכילת ביסלי שלי. חשוב לי לציין שמי שעדיין נרשם לערוץ או נתן לייק, זה הזמן. אנחנו מאוד קרובים ל2,000 רשומים. תרשמו לערוץ, תנו לייק, רבע ארוחת ערב. טוב, אז הגיע הערב, ואנחנו אחרי שיעור ארוך, ואני מתחיל להיות די רעב, אז הלכנו למכונה לקנות כמה חטיפים. כמו שאתם ראיתם, פעם קודמת אכלנו את הביסלי ואת הקורסון המגעיל הזה. עכשיו אנחנו צריכים לקנות משהו יותר מאוחר, ולעכשיו כי אני רעב. אז אני אומר, ניקח במבה, צ'יפ, בואנו, ככה חברי. נכון חברי, נכון? נוכל כבר בדירה, יאללה. טוב, אוקיי, אז הנה הגעתי לדירה והשלל בידי, איי. מה נתחיל? קולי בואנו. יש לי שאלה, היה לי ויכוח עם אנשים, איזה בואנו הכי טעים? אני חושב שהשחור הכי טעים. תגידו לי מה אתם חושבים בתגובות. וגם אם הגעתם עד לכאן, תשמעו, אשטג הגעתי. בקיצור, נתחיל מזה. יש פה אנשים שלא אוהבים קינדר בואנו? מי אתם האנשים שלא אוהבים קינדר בואנו? זה פאקינג השוקולד הכי טעים בעולם, ומי שחושב אחרת, מטומטם. צ'יפס. כמו שאתם רואים, אני פה נהנה לי בארוחת ערב. בואו גם נפתח את הבמבה. בעיקרון, אז זהו חברים, אז אני אסיים לאכול, נסיים את ארוחת הערב שלי. אנחנו נתראה מחר בבוקר, ארוחת בוקר, טעימה מהמכונה. נתראה מחר. בוקר טוב חברים, והנה אנחנו ביום השני לאתגר. השעה היא עכשיו 8:30 בבוקר, לא נשאר לנו עוד הרבה לאתגר. אני אגיע למכללה, נאכל ארוחת בוקר וארוחת צהריים, ושם נסיים את האתגר. הנה אנחנו בדרכנו לאכול ארוחת בוקר משגעת. מי שהגיע לכאן רוצה להגיד לו ממש תודה רבה. וואלה, תקשיבו, ישנתי שנת מלך. קיצור, נתראה בארוחת בוקר. טוב חברים, היה לנו עכשיו שיעור ואני רעב ולא אכלתי כלום מהבוקר. עכשיו השעה 10:15 בבוקר. כן, אז בואו נאכל. אני קונה היום את הדלישס הקטנים האלה של הקינדר ולקנה עוד איזה שוקולד ככה לבוא על הפתיחת היום, להרגיע את הקיבה. תוך כדי שאני קונה מתחנכת, תעשו סתם, תראו כמה כסף אני מבזבז על המכונות האלה, תראו. תגידו, יש לי שאלה עליכם, אתם שם בצ'אט, כשאתם ילדים, הייתם רוצים לקחת לבית ספר שוקולדים וזה במקום ארוחת בוקר? תראו לי בתגובות, אני הולך לאכול. פסתי מקום שקט לאכול בו ולדבר איתכם, אבל הנה ארוחת הבוקר שלנו. אני רוצה להגיד לכם שתוך כדי שאני אוכל את ארוחת בוקר הזו, אפשר להגיד שזה בין האתגרים הכי מעצבנים שעשיתי, כי תחשבו שאתה רעב וכולם מסביבך אוכלים אוכל נורמלי. צריכים לאכול פה שווארמה, פה המבורגר, זה אתה רעב ואתה יכול לאכול רק חטיפים. וואלה, זה מעצבן, אבל זה האתגר, ותראו כמה אני סובל בשבילכם. אז הנה, תראו, זה פסק זמן עם הקטיפה ורודה. זה כאילו אמור להיות אותו טעם, אני לא יודע. בוא נראה. לא, אותו פסק זמן מוכר ואהוב. תקשיבו, איך שנגמר האתגר, אני הולך לדפוק שווארמה. מה זה שווארמה? טוב חברים, זו הייתה ארוחת הבוקר שלנו, ותראו כמה אני סובל בשבילכם. אם זה לא שווה סאב ולייק, אני אם זה לא שווה סאב ולייק.
תשימו סאב ולייק ואנחנו נתראה בארוחת צהריים ובסיכום האתגר. כרגע השעה היא 10:25 בבוקר. אנחנו אמורים לסיים את האתגר ב-1. ניפגש לקראת 12:30 לארוחת צהריים ולסיכום האתגר. וזהו, אוהב אתכם. טוב חברים, גיא הצהריים, הגיע הזמן לסיים את האתגר עם הארוחה האחרונה שלנו. אני אקח את החטיף הזה, את החטיף צ'יטוס, כי אני אחרי זה אלך לאכול שווארמה, למה אתם לא מבינים איזה חייב אני, האתגר הזה הרג אותי. הנה החטיף, נשב, נאכל אותו, נסכם את האתגר ונרוץ לדפוק שווארמה חברים. טוב, אז הנה, אנחנו עכשיו נאכל את החטיף האחרון שלנו באתגר. וזהו, צ'אט, אנחנו פה בארוחת צהריים, שעה עכשיו 12. היום שווארמה לא יכול לאכול את צ'אט, עם טרינה, עוד קצת, משהו דליקטס. 9 במדד שלנו. אנחנו נסיים את החטיף ואז נסיים את האתגר. טוב, אם למישהו היה ספק אם אני אסיים, ברור לא השארתי. זה עד כמה אני רעב ועד כמה אני חזיר. רצתי לאכול שווארמה, הנה. אנחנו פה, תקשיבו, דפקתי פה ספרינט של החיים. אנחנו פה, רגע. אוקיי, נרגענו קצת, והנה אני פה כמה מטרים מהשווארמיה, ואמרתי, לפני שנגיע אני רוצה לסכם את האתגר. אז חברים, זה כרגע, הסרטון עדיין לא נגמר, אתם תראו את השווארמה, אל תדאגו. אם אתם רוצים בכלל לראות אותי אוכל שווארמה, הסרטון עכשיו יעצור, ואם אתם לא תיתנו לייק עכשיו, אתם לא תזכו לראות את השמן אוכל שווארמה. יש לכם 3, 2, 1, כל הכבוד. בקיצור, אני מתהלך לעבר השווארמיה. הגיע הזמן לסכם את האתגר, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שצפה והגיע עד לכאן, זה לא מובן מאליו. אפשר להגיד שזה בין האתגרים היותר מתסכלים שעשיתי. אני יכול להגיד לכם שהיום בבוקר אני קמתי עם תחושת בחילה. תאכלו אתם חטיפים כל היום בלי לאכול משהו מזין ומשהו טוב, אתם תרגישו את התחושה שלי. וגם עכשיו אני חייב להכניס אוכל, משהו טוב לגוף. זאת הסיבה שאני הולך לאכול שווארמה, כי הגוף שלי באמת מותש, הוא לא אכל משהו מזין, איזה פחמימה או איזה ירק או משהו שיזין אותו טוב. אז בגלל זה עכשיו אנחנו הולכים לדפוק את עם אמא של הלאפה. You ever look at someone and wonder what is going on inside their head? תראה שיהיה לי את השווארמה ביד. אז כן חברים, עם הביס שווארמה הזה הגיע הזמן לסיום האתגר ולסוף הסרטון. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אני אוהב אתכם המון המון. אני הייתי שבשבון, רק יכולו להירשם לערוץ, ללחוץ על כפתור הלייק, בואו ננסה להגיע ל100 לייקים. נתראה בסרטון ובלייב הבא, אבל עד אז חברים, יאללה ביי.